כבוד היושב-ראש, כבוד השר פרץ, כנסת נכבדה, הטרגדיה של יהודי אוקראינה, שרבם קורא להם לעזוב במהירות את קייב, חשוב לי שכבוד השר ישמע, כי אמנם לא יכול לענות, אבל חשוב לי שהדברים יועברו לממשלה. אני חושב שבאמת ביקשתי לדבר בנושא הזה, כי אני חושב שיש לי מסר מאוד מאוד חשוב לממשלת ישראל. הסיפור של יהודי אוקראינה הוא קצה הקרחון. כשרבה הראשי של אוקראינה קורא ליהודים לברוח מבירת אוקראינה, לברוח מהמדינה כולה, הדבר הזה צריך להאיר לממשלת ישראל אורות אדומים מהבהבים גדולים מאוד ברמה האסטרטגית. לא רק כמובן שברמה הטקטית המיידית צריך לעזור ליהודי אוקראינה ככל שרק ניתן, כי מדינת ישראל היא מדינת כל היהודים, לא מדינת אזרחיה, אלא מדינת כל היהודים ברחבי תבל, לכך נוצרה והדברים ברורים. אבל המציאות באוקראינה היא רק קצה הקרחון, אדוני השר. המציאות באוקראינה היא מבטאת התדרדרות גיאופוליטית בכל מזרח אירופה. היא מצטרפת להידרדרות כלכלית קשה ביותר במערבה של אירופה וגם בארצות הברית. וכל התהליכים הגיאופוליטיים, הכלכליים וגם הביטחוניים שמתחוללים היום בעולם, אנחנו רואים מה שקורה, אנחנו רואים את האנטישמיות שגוברת גם במערב אירופה, בצרפת, במקומות אחרים, אנחנו רואים מה שקורה באוניברסיטאות, כל התהליכים הללו הולכים ליצור לחץ על כ-6 מיליון יהודים שאנחנו מכירים ברחבי העולם. ואני חושב, אדוני השר, שבהערכה זהירה לדבר על גל עלייה של 1.5 מיליון עולים בעשור הקרוב, אנחנו נמצאים, הווי אומר, כ-20% מיהודי העולם, זו הערכה זהירה והגיונית. אנחנו, מדינת ישראל, צריכים להיערך לקליטת 1.5 מיליון עולים בעשור הקרוב. אני משוכנע שאף אחד לא מדבר על זה בכלל, וכשזה יבוא, זה יפתיע אותנו, כפי שהפתיע אותנו גל עלייה האחרון מרוסיה. אנחנו זוכרים לנו עד הספינות שגוררים בלב ים, זה הולך להגיע. הנה אני כאן עומד מעל הדוכן, כמו שאומרים, סליחה על חוסר הצניעות, read my lips, זה הולך להגיע. לפחות 1.5 מיליון עולים חדשים. כמובן, מי שיבואו, שיבורכו, לשם כך מדינת ישראל הוקמה. אבל האם מישהו בחצרות האחוריות של הממשלה נותן דעתו על כך ומכין איזושהי תוכנית אסטרטגית לקליטת גל עלייה אדיר ומבורך זה בעשור הקרוב? אני מאוד מבקש שהשאלה הזאת תועלה בממשלה בישיבה הקרובה. תודה רבה.